מרץ 2024 בתל אביב. ברחובות שהיינו רגילים לראות בהם המון תיירים, השפה היחידה שנשמעת בימים אלה היא עברית. אבל אם תסתכלו טוב טוב, תמצאו כמה אנשים דוברי אנגלית. You can smoke cannabis, you can smoke weed, it's okay. אלו הם השחקנים הזרים של הפועל ומכבי תל אביב. איכשהו מצליחים להעביר את התקופה המטורללת הזאת שהם משחקים כאן, בליגת העל הישראלית. עכשיו, בזמן מלחמה, הם עדיין כאן, הם נשארו, משחקים לפנינו. דוקטור דניאל הרשטיין, על פי הסוכנות צריכים להתקיים 2 מ-3 תנאים כדי שחומר ייחשב לאסור. מה הם התנאים? התנאים זה עשוי לשפר ביצועים בספורט, עשוי להזיק לבריאות ונוגד את רוח הספורט. מה זאת אומרת קנאביס עשוי לשפר ביצועים של ספורטאי? לקנאביס יש תכונות משככות כאב, יש לו תכונות מרגיעות, ועל פי וואדה זה עשוי לשפר ביצועים. לדעתי לא. זאת אומרת, החומר כעצמו הוא לא משפר ביצועים. אני לא חושב שמישהו שצרך קנאביס הרגיש שהוא רץ יותר מהר או קולע יותר טוב. מהרגע שהגיעו הממצאים על שרידים של קנאביס בגופו של השחקן, מי אחראי להעמיד אותו לדין? אז יש את הקוד של וואדה, ישראל מחויבת לקוד הזה, כי ישראל חתמה על אמנה. אנחנו מחויבים להעמיד לדין ספורטאים שנתפסו על עבירות סמים. תראה, וואדה זה ארגון שהוא יחסית מאוד מאוד שמרן, ובאופן ספציפי גם אירופה היא מסתרכת מאחור. למה בארצות הברית כבר שינו את היחס לקנאביס ובאירופה נשארים מאחור? NBA ליגה פרטית. היא לא שייכת לאיגוד, אז היא לא כפופה לוואדה. עוד לפני שב-NBA היה מותר שימוש בקנאביס, כבר הפסיקו את הבדיקות, ולא בכדי. אם היו ממשיכים עם הבדיקות, היו נשארים 2 שחקנים בליגה בערך. כן, אז ככה אתה נראה שאתה לבוש. זמן לשבת בסלון. וואו. גילי, תגיד לי מה... כאילו זה משהו חדש, התופעה הזאת של שחקני כדורסל שצורכים קנאביס? זה חלק מתרבות ההיפ-הופ, חלק מתרבות האפרו-אמריקאית. כאילו מי שעליתי לבוגרים, פשוט כולם ישנו, זה... כולם? נדיר שהיה זר שלא מעשן, אם כן זה היה פעם ב-20 זרים, שהיה הולך כל יום ראשון לצ'רץ'. סאחים. כן. אוקיי. בכל מה שקשור לסמים, בחורות, הם באים לפה בשביל להסתלבט בעצם? לגמרי, לגמרי. והראיה לכך שלא עושים בדיקות באמת, זה פעם זה שוב, עלי תאנה. כן. לעומת זאת, בואו נראה אותם מפסיקים להשתמש במשככי כאבים, בוולטרנים, בזריקות סטרואידים. פה הצביעות, גילי, פה הצביעות. היית מעשן קנאביס כשהיית שחקן? אתה לא עושה את זה ביום משחק, צריך להיות שימוש נבון ומושכל, וכאילו אפשר לעשות את זה. בנדידו! גילי! מה קורה? גילי, על טוב? כן, וואלה, שיגעון, אחי. גילי בחייאת גילי, מה זה החרא הזה? גילי, מה הם רוצים ממנפורד? אני חושב, יש לו איזה מסע בעולם, הוא צריך לשכנע את דני פרנקו לעשן את השחטה בפגרה. ואז זה ייצור איזה ניצוץ. תנו לשחקנים את השחטה. לא מספיק שהם צריכים להסתובב פה בישראל בזמן מלחמה. הם צריכים לסבול פה את כל מה שקורה כאן. זה פוסט-טראומה. מלחמות ופיגועים וקרן פלס ברדיו כל הזמן. נחנקנו כבר, וואדה. נחנקנו. גבירותיי ורבותיי, השנה היא כבר 2024 במדינת ישראל, ועדיין איגוד הכדורסל מתעסק בשטויות. הבן אדם כולה עשה שחטה, אדוני. הגיע הזמן שתעניקו פרס מיוחד לשחקן כדורסל שמסוגל גם לדפוק בנקים וגם לדפוק דנקים. תנו לנו להיכנס. אפשר להיכנס, אנחנו רוצים צדק למנפורד. קססונית, חיפה לחיפאים. קססונית. חיפה לחיפאים. אז על מה אנחנו מדברים? אני לא יודע. Manford, we all support you. You can smoke cannabis, you can smoke weed, it's okay. במקרה הכי גרוע, גם אם הוא חוטף השעיה, צא החוצה, תפגוש אותי פה ליד העץ, נעשה שחטה ביחד, נרגע. תראי מהעץ? זה שיח. אני לא אתן לפרסה הזאת להתרחש במשמרת שלי. מיסטר קני וויליאמס, יא לג'נד, מיסטר וויזר, you heard what's going on with Manford? Listen, I'm telling you, for somebody that used to hang out all the time, you know, no matter what I did outside, it never interfered with me playing basketball. But
Yeah, I hear you, Kenny. Kenny, thank you very much. We love you. Take care. וואלה, אם אני במקומה בוזץ הארץ, מה אני צריך את החרא הזה? בעיניי אין בזה שום דבר פסול, יוצא מרפא שיכול רק לעזור. שהרחיקו אנשים על סחיות, בוא נראה אותם. ולא מספיק הסיוט הזה, אחר כך באים ועושים לך בדיקות ומשאים אותך. ובגלל מה? בגלל קדאפי? אם הוא יהיה מותר, תעשו מה שאתם מוצאים לנכון. כל עוד אתה ספורטאי, פעיל מקצועי, עזוב, אל תיגע בזה. נחנקנו כבר, נחנקנו.